16 ליולי 2016, אנחנו נמצאים בבית שלי, טלי אשל ואני, אורחים שלנו היום, רוני פיה וסמדר אימו. אנחנו, הנושא היום זה על להקת סינופסה, אבל לפני זה אני רוצה לשאול את כל אחד שיספר קצת על עצמו, מה הרקע במחול, ואולי נתחיל סמדר איתך. אוקיי, מאיזה גיל להתחיל, כאילו זה... ממתי התחלת לרקוד? התחלתי לרקוד בגיל מאוד צעיר, בלט קלאסי, אצל מישהי שנקרא קלרה בונדי בירושלים, שהייתה איזה פיגורה כזאת מאוד ידועה, ורקדתי אצלה איזה מגיל 5 עד גיל 9, לא יודעת משהו, כמה שנים, אחר כך עברנו דירה, ואז ככה בגיל ההתבגרות וזה, רקדתי מחול מודרני, שהוא, אבל לא ברצינות, איזה שני שיעורים בשבוע, משהו כזה. זהו, ואז הגעתי... אצל מי? אני לא זוכרת, זה היה ברחובות, אני כבר לא זוכרת. היה איזה חוג, לא איזה... קלרה בונדי הייתה איזה שם כזה, אבל אחר כך לא היה איזה שום... ואז הגעתי לאקדמיה בגיל 19, נדמה לי. נרשמתי לאקדמיה, למדתי באקדמיה שנתיים, אז עוד לא היה חוג לתנועה, אבל אז כל השיעורים הרגילים, ואז פגשתי את עמוס, ודווקא נורא אהבתי את החוג לתנועה, אבל אחרי שנתיים עזבתי ועברתי ללמוד בבצלאל, ולמדתי בעצם בבצלאל, אני אומרת את זה בקיצור, ואחרי בצלאל בעצם חזרתי לאקדמיה רק בגיל 29, ובגיל 29 הצטרפתי לכיתה שבוני היה ופרומית וכזה, זה היה המגמה לתנועה, המחלקה לתנועה, וזהו, ושם בעצם התחלנו ליצור הרבה מאוד, כאילו באקדמיה בשלב הזה, שם עשינו הרבה מאוד עבודות משותפות, כבר באקדמיה עשינו, אני ובוני עשינו הרבה מאוד עבודות משותפות וכוריאוגרפיות וכל מיני... זהו, זה הרקע שלי במחול. יש לי הרבה רקעים אחרים, אבל זה הרקע שלי במחול. מה עוד? בזמן שהייתי מעצבת אופנה, למדתי בבצלאל, אחר כך תוך כדי האקדמיה אז הייתי מעצבת אופנה, וכמה שנים התעסקתי בזה ברצינות, ועשיתי הרבה מאוד קולקציות וכל מיני כאלה של סריגה, של סריגים, של כל מיני כאלה שמכרתי לכל מיני בוטיקים פנסי וגם לחול קצת. וזהו, וכשסיימתי את זה בעצם היה בשביל להתפרנס תוך כדי ה... לימודים, וכשסיימנו את האקדמיה, אז בעצם התמסרתי רק לשטח הזה של, של הריקוד, של התנועה. לא יודעת איך לקרוא לזה. אוקיי, ובוני? אני, יש לי מסלול קצת שונה, כי אין לי הרבה רקע. לא היה לי רקע עד שהגעתי לאקדמיה. עליתי לארץ מבלגיה בגיל 19, אחרי שהתחלתי לימודי פסיכולוגיה, זה היה נראה לי הכיוון. אבל תוך כדי החלטתי שאני עולה לארץ ואני ממשיך פה. הניסיון, הרקע היחידי שהיה לי במחול זה שהייתי מאוד פעיל בתנועת נוער, שנקראה דרור הבונים, והייתה ידועה כתנועת נוער רוקדת. רקדנו כל הזמן. היו לנו להקות, היו באים יוצרים מהארץ לפעמים ומלמדים אותנו. אז ככה שזה הרפרטואר היחידי שהכרתי. אחרי הצבא שיניתי קצת, חשבתי להמשיך בכיוון של פסיכולוגיה, אבל התעייפתי קצת מהשוק של הקליטה והשירות הצבאי, וחיפשתי מה יכול להיות תחליף יותר משעשע. ידעתי שיש תוכנית לטיפול בתנועה או dance therapy שצריכה בשביל להיכנס אליה צריך BA, ועם כמה התייעצויות אמרו לי, אתה צריך קצת קודם כל להרגיע את עצמך, כי הצבא היה קשה. ואז החלטתי שאני מנסה את מסלול של האקדמיה, לעשות את ה-BA, ככה שלא היה לי ממש כוונה תחילה להיות רקדן או מורה. זה דבר שבא אחרי זה. למזלי קיבלו אותי עם מעט מאוד רקע, כי רק היו שלושה בנים בכיתה.
אז לא הפעילו עליי, פשוט שלחו אותי לשבוע ימים קורס אינטנסיבי אצל, אני לא זוכר את השם משפחה שלה, אבל הייתה מקסימה, אדית. אדית? כן. של אדית, כן. קנייזב. קנייזב, בדיוק, שלימדה קנייזב. אז במרתף שלה, מתחת לאיזה כנסייה ביפו, לימדה אותי במשך שבוע, ואז באתי להיבחן, וקיבלו אותי. ורק, וכל ה... כל ההתלהבות והעניין החל בפנים, בתוך המסגרת. לא היה לי ממש המון המון, לא מטרות ברורות וגם לא היכרות. אבל כשאתה נכנסת כבר היה חוג לתנועה. היה כבר, כן, היו כבר שתי מגמות. חוג למחול ולתנועה, אני חושב שזה בדיוק בתפר הזה נעשה. כן. בהפרש של שנה, שנתיים, אני חושב שזה בא... אני נכנסתי לאקדמיה בשנת 83. סיימתי שירות צבאי ב-82 ונכנסתי ב-83. זהו, זה ה... אוקיי, אז מאיפה בא הרעיון להקים להקה? מאיפה בא הרעיון להקים להקה? קודם כל, בתוך כדי האקדמיה היינו מאוד מאוד אינטנסיביים. אני גם אף פעם לא חשבתי להיות רקדנית או להופיע, ממש לא. העניין שלי היה בכוריאוגרפיה, ביצירה, בקומפוזיציה, ומאוד מאוד נכנסנו לזה שם בתוך המגמה. והאמת שלא הייתה, זה התגלגל. אני גרתי באבו טור, למטה בכפר הערבי, והסתכלתי ככה על יש את גיא בן הינום ויש את הר ציון מהצד השני, ומהבית ראו אנשים הולכים לסילואן שם לכפר. וזה נראה לי כמו ריקוד, כל האנשים האלה שחזרו בערב עם סלים ועם דברים, והם הלכו ככה, ואני הסתכלתי, ואמרתי, וואו, הייתי רוצה לעשות ריקוד על ההר הזה. ובדיוק סיימנו את האקדמיה, והיה לי את הרעיון הזה לעשות ריקוד שקוראים לו מנגד, שהקהל יושב בצד אחד, ומסתכל על ההר, הקהל יושב בצד של אבו טור, בכפר הערבי, ומסתכל על ההר ציון. מרחוק, כאילו רואים את העבודה מרחוק. זה המשך של הסינמטק, ככה לכיוון ה... כן, לכיוון המדבר, כאילו. זהו, ואז התחלתי לעבוד עם מישהי שנקראת רמה בן צבי, שהיא לא הייתה בכיתה שלנו, אבל אני התחלתי לעבוד איתה, ואמרתי לה את הרעיון, ואז צירפנו אותך... כן, עבדתי מחברת. כן, לקבוצה. מלא ב... בתסריטים והתרשמויות. כן. והגשנו את זה, ומה שהיה מדהים זה שהגשנו רעיון לפסטיבל ישראל. מה זה הגשנו? אני כתבתי סילבוס כזה, והלכנו עם זה ככה, המוזיקאי שלנו היה רוני פורט, שהיום הוא מנצח, ומכירים אותו. אז הוא היה המוזיקאי שלנו, והאח שלי, שהוא בימאי, היה אז בימאי, היום הוא כותב, קוראים לו שלומי מוסקוביץ', היום הוא כותב לקאמרי, להבימה, הוא כזה מחזאי. וכולנו היינו צעירים, והגשתי והלכתי לעודד קוטלר, ועשיתי טוק-טוק במשרד, ואמרתי, תראה, יש לנו רעיון, והכי נאיבי. והוא הסתכל ואמר, נהדר, יופי, בואו. וככה זה התחיל, פרסמנו בעצם, פרסמנו מין קול קורא כזה לכל מיני אנשים שלא היו רקדנים בכלל. שאנחנו רוצים לעשות איזה ניסוי בעבודה סביבתית, ועבדנו שם איזה חצי שנה, לא איזה יותר, ממש, 8 חודשים. אני חושב 8 חודשים. 8 חודשים, ממש היינו על ההר, עבדנו על ההר, על הר ציון, ובתוך ה... ולסירוגים בתוך הסטודיו, כי ככה אנחנו באנו ממגמת תנועה, וכל דבר שעשינו היה מאוד מובנה, הכל עם משפטי תנועה וספור, אז עבדנו על ההר, אז חלק היה באימפרוביזציה, אבל הרבה הרבה מהחומרים היו מאוד מדויקים ומאוד ספורים, נכון. ומאוד כזה, שומעים את זה אפילו כשאתה הולך שם, כשאנחנו הולכים כמו עדר, ואתה אומר, אחת, שתיים, סופרים. אז בעצם כינסנו איזה 10 אנשים, ועבדנו איתם 8 חודשים, זה היה... בפסטיבל ישראל הייתה תחרות לעבודות חוץ, לעבודות סביבתיות. אתה רוצה להגיד על זה עוד משהו? לקחתם את הרקדנים? זה לא היה רקדנים, זה היה... פרסמנו, פשוט אנשים כמעט ללא רקע. עשינו איזה, כמו איזה אודישן, רק בכל זאת לראות שיש איזה רקע תנועתי ואיזה עניין.
ובחרנו איזה מספר... משהו 12, אחר כך כן. נשרו איזה שניים ונשארו עשרה. והצטרפו, היו אחד אדריכלית, אחד מגמת תיאטרון, היה קבוצה מאוד מגוונת. עבדנו על ההר הזה בזמן שהתחילה האינטיפאדה, אם אני לא טועה, הראשונה. אז אנחנו היינו מתאמנים פעמיים ביום, כי באמצע היום אי אפשר, אז היינו באים שתי משמרות, ובין החזרות היו גם השוטרים שהיו באים לעשות ניסיונות של זריקת רימוני עשן, וכל הרעש הזה היה מסביבנו, עם כפר שהוא לא כל כך אוהד. לא, מה, אז הם היו מאוד אוהדים. לא, אבל באינטיפאדה הזו הכל נדלק, אז הכל הפך להיות יותר רגיש. בקיצור, התאמנו, עשינו משמרות, התחלנו בחורף וזחלנו שם בקלות. בקיץ כל הקוצים עלו, היינו צריכים להמציא כפפות וכל מיני אביזרים כדי שהריקוד הזה יוכל להתקיים. וניקינו את כל ההר מקוצים, וכל הכפר, כל הילדים מסילואן באו לעזור לנו. אתה זוכר, היה לנו יום ניקיון, כולם באו לעזור לנו לנקות את ההר מקוצים. זה היה מדהים, כאילו בכלל הפרויקט הזה היה הפרויקט הכי מדהים שעשינו בעיניי. צלמו חלק מזה? כן, יש מהרשות הטלוויזיה ששמו שרגא מרחב. כן, נורא, הפרויקט הזה נורא הצליח, קודם כל זכינו בפרס ראשון. זה בגלל זה אני אומרת, הקבוצה התגלגלה, זה לא שהתכוונו לחסות קבוצה. זכינו בפרס, וזה היה כל כך מוצלח שאחרי חמישה ימים, חמש הופעות, הוסיפו לנו עוד חמש הופעות, פסטיבל הוסיף לנו עוד חמש הופעות, ואז מישהו ראה את זה מהטלוויזיה, מישהו כזה שהיה עכשיו, היה צלם די בכיר בטלוויזיה, ואמר, אני חייב לעשות על זה סרט. אז הוא שלח שישה צלמים, באו שישה צלמים שהתחילו לצלם מכל הכיוונים, לידינו, הלכו איתנו עם מצלמות, מרחוק, והם עשו סרט, ממש, צילמו שעות, והם עשו סרט שיצא אחר כך בפסח, שנה כן, אחרי זה, נכון? כן, הוא קרן בטלוויזיה. כן, הוא קרן בטלוויזיה. זה סרט שיש אותו דרך אגב ביוטיוב, שני חלקים של מנגד, ואז בעצם התחלנו... לקבל תמיכות מקרן ירושלים. הם הפכו אותנו לקבוצה. הם נורא אהבו את העבודה, והם התחילו לתמוך בנו. וכך הפכנו לסינפסה. קיבלנו תקציב קטן להפקה והמשכנו. כן. מקרן ירושלים. כן. ומעוד מקום קיבלתם תמיכה? בהמשך, הקבוצה קיבלה תמיכה ממשרד החינוך. כן. כן, מנילי כהן, שהייתה אז במדור. כן. ואיך המשכתם? מה היו העבודות הבאות אחרי זה? זהו. אחרי זה היה... קודם כל מה... עבודות מחול, את שואלת. כן. כי אחרי זה עשינו גם הרבה סדנאות, כזה סדנאות סייט ספציפיק וכל מיני כאלה, אבל באותה... גם זה בהחלט תדברי על זה. כן, אז זה התפתח, בגלל שעבדנו כל כך הרבה בחוץ, אז פיתחנו כל מיני מיומנויות. הרגשנו שאנחנו מומחים, שאנחנו גיבשנו מיומנויות לעיסוק עם הטבע. כן. אני חושב שסיבה שנייה בעיסוק עם הטבע, שהיה מאוד קשה לקבל סטודיואים. נכון. היינו לפעמים מתנדבים במתנסים כדי לקבל סטודיו. עשינו המון שמיניות בשביל שיהיה לנו מקום. רוב הזמן לא היה לנו מקום, אז היה מאוד טבעי פשוט להפוך את הטבע ואת הסביבה העירונית וגם השדה. זה בחוץ. זה אחד התמונות בחוץ כזה של על הסלעים בנטף. עשינו הרבה סדנאות בחוץ פשוט. ואיזה אנשים הגיעו לסדנות האלו? הם היו אנשי תיאטרון או... כל מיני... מכל המגזרים, גם רקדנים, אבל גם המון אנשים שרצו פשוט להיות חלק מאיזה חוויה של תנועה, וגם הנושא של הטבע, הגענו לפלמחים, הגענו למקומות שהיינו כל פעם מארגנים סביבה, ויוצרים איזה נושא מסביב לסביבה הטבעית הזו. ההמשך של קבוצת סינפסה, אם אני זוכר טוב, היה דרך המפגש
עם סטיב אורנשטיין, שהוא יוצר וגם נגן ג'אז, שאני חושב שפגשנו גם במסגרת ההתערבויות שלנו במתנסים, שהיינו עושים כל מיני פעילויות כדי לקבל סטודיו, איכשהו נפגשנו איתו והיה איזה קליק והוא הציע לנו להצטרף. הוא עשה איזה ערב בתיאטרון ירושלים. כן. כן, והוא ביקש מאיתנו, אבל הוא גם ביקש מעוד כמה אנשים. אני זוכר שענת שמגר הצטרפה לפרויקט הזה, והיו עוד. לפרויקט עצמו, לא לריקוד שלנו. לא לריקוד שלנו, אבל הוא חיבר גם לענת וגם לעוד... הוא חיבר למוזיקה, למה? מוזיקה, כן, ורקדנו על מוזיקה שלו, שנתנה לנו איזה דרייב להתחיל איזה עבודה שקראנו לה הלוך ושוב, שהייתה על שפת הבמה של התיאטרון, שפת הבמה של העולם, כמעט רובה. כולה בעצם. אני חושבת שזה גם היה אילוץ. אמרו לנו להשתמש בשני מטר מהבמה. בשני מטר, או שאנחנו החלטנו, אני לא זוכרת אם זה היה אילוץ או לא, אבל לקחנו שני מטר מהבמה, ואת כל העבודה עשינו הלוך ושוב, זה בגלל שזה היה על הבמה ועל הקצה של הבמה, ובירידות ובקפיצות. ובירידות, כאילו נשארנו עם הנושא הסביבתי, שיש לנו, למטה. יש לנו מפלסים. ובתקופה הזו גם המחסור בחדרי אימון וסטודיואים היה ניכר, אז הסימפתיה שזכינו מההנהלה של פסטיבל ישראל וגם בתיאטרון ירושלים, איכשהו קלטו אותנו קצת כבני בית, כי היינו באים ונכנסים, והמשכנו במשך חודשים רבים לבוא להתאמן על הבמה של אולם רבקה קראון. אחרי ההקרנה האחרונה שהייתה נגמרת ב-10:30, 11, היינו מתחילים את כל האימונים שלנו עד הבוקר. במשך חודשים. ממש חודשים. היינו רק אנחנו והשומרים שמפטרלים עם פנסים בתוך האולם בשעות המאוחרות. ומי האנשים שיוכלו להיות בשעות כאלה? היינו מעטים אז כבר, לא, אז היה רק הלוך ושוב. זה אני עשיתי, אתה ופרומית רגדה, ופעם ענת שמגר. כאילו עשינו את זה פעם... כי הייתה צריכה להיות רמה, ואז רמה קראה את המיניסקוס, משהו כזה. אז היה אתה, אני וענת שמגר עשינו את זה, ואחר כך הכנסנו את פרומית לזה. כן. לימדנו את פרומית, את הריקוד. זאת רמה שאחרי זה רקדה עם משה אפרתי? לא, לא, לא. רמה שיש לה היום מסעדה בנטף. בנטף, מסעדה מוכרת ומצלחת, יש לה מסעדה מאוד מוכרת בנטף, אבל זהו, היא פרשה מה... זה, היא קראה את המיניסקוס אחרי מנגד. היא הקימה איתנו בעצם את סינפסה, רמה בן צבי, היא הקימה איתנו את סינפסה, ועשינו ביחד את מנגד, והתחלנו לעשות את הפרויקט הזה של ההלוך ושוב, אבל... היה לה בעיות בברך, ואז היא בעצם רק כזה הייתה איתנו, ראתה ועזרה ולהסתכל על ביצוע ודברים כאלה. והמוזיקה שסטיב כתב, היו מנגנים את זה חי על הבמה? כן. לא, שסטיב לא, זה המוקלט. סטיב ניגן חי. אה, אני זוכר ערב שהוא ניגן חי. אולי היה ערב אחד, אבל זה המוקלט. כן, בסקסופון, כן. זה היה מוזיקה מאוד מעניינת. קודם כל, אני חושבת שמה שהיה מעניין בנו, זה שבאנו מכתב תנועה. ובעצם, אבל הוצאנו קצת את השפה החוצה, כי בכתב השתמשנו כל הזמן באקדמיה במטרונום. אנחנו התחלנו להשתמש בכתב, כן, כל הקומפוזיציה שלנו התבססו על הכתב באיזשהו אופן. זה לא שכתבנו כל דבר, אבל החשיבה... על הכתב תנועה יש כל בחמן, כאילו שזה היה בסיס ההכשרה שקיבלנו. כן, אבל באיזה דרך השתמשתם בכתב? למשל, נגיד הלוך ושוב, בנוי, אני עשיתי חלק ובוני עשה חלק. ונגיד החלק שאני עשיתי בנוי מסכמה, ממש סכמה של 9, 10, 8, 2, זה, ובצורה מאוד מאוד מינימליסטית, כאילו הכל היה מאוד מינימליסטית, משתנה מאוד לאט, וזה היה, כאילו כשאני חיברתי את זה, זה היה מאוד מאוד קשור לחשיבה כתבית, לאיך, אני חושבת זה היה מאוד
עם איזה מחויבות לחומר הבסיסי שבוחרים, כאילו, בלי לקפוץ ולהביא 20 רעיונות. היינו לוקחים רעיון או איזה משפט תנועתי מסוים והיינו מתחייבים אליו ומפתחים לאט לאט, ולכן היה איזה תהליך מאוד מינימליסטי, מאוד לא, שלא קופץ כל הזמן. אני זוכר טוב שההופעות הראשונות סטיב ניגן חי עם הלהקה שלו. יכול להיות, אני לא זוכר. ואחר כך המשכנו עם הפסקול. מה שהיה מעניין בפסקול, זה שבגלל שאנחנו רוקדים עם מטרונום, רקדנו כל הזמן עם מטרונום, אז יש, כל הפסקול הוא עם מטרונום, יש, שומעים, טק, הוא אימץ את זה, כן. כי הנגינה שלהם, של הנגנים, הייתה מאוד מאוד לא סדירה. איזה ג'אזית. נגני ג'אז. אז ברקע הוא הכניס את הפעימה כדי שזה יהיה עוד, כי היינו צריכים משהו מאוד מדויק. אז המוזיקה לא הייתה מינימליסטית. המוזיקה לא אי אפשר לקרוא, אבל מאוד רפטיטיבית, זה כן. היא הייתה מאוד רפטיטיבית, היא גם הייתה מינימליסטית, כן. כן? כן, היא גם הייתה רפטיטיבית ומינימליסטית, דווקא כן. כן, מוזיקה מדהימה בעיניי, נורא נורא יפה. איזה אורך היה העבודה שגמרתם אותה? העבודה הזאת הייתה משהו כמו 15 דקות. 15-20 דקות. 15-20 דקות. אחר כך, השלב הבא, זה היה בפסטיבל ישראל עוד פעם. ניגשנו עוד פעם לפסטיבל ישראל, ממש שנה אחרי שזכינו במנגד וככה. והצגנו שם עבודה שנקראה הגשר. בנינו, עשינו כל מיני דברים מאוד מטורפים, בנינו גשר על הגג של תיאטרון ירושלים. מעל הקופות? מעל הקופות. את מכירה את האזור. אז מעל הקופות יש מפלס נמוך יחסית. שם בנינו גשר, אבל ממש גשר. עם מה בניתם את זה? פודיומים כאלה. פודיומים, במות, גם מגדלים כאלה של ברזל. כן, כל מיני קונסטרוקציות. קונסטרוקציות, אני אהיה. זה איזה חברה בנתה לנו, כאילו, לא אנחנו... מי עשה את הרעיון, את הסקיצה? הרעיון היה שלכם, את ורמה לדעתי בנושא של העיצוב. אני לא זוכרת. ואני הייתי צריך לבצע ולדאוג שם. בוני היה פועל. הדבר הזה מחזיק מעמד. אז בנינו שם, אז בעצם לקחנו את העבודה של ההלוך ושוב, ועשינו, העברנו אותה לגשר, עשינו אותה על הגשר, אבל עשינו על הגשר כל מיני סצנות שקשורות לגשר. זה הפך להיות מיצג. זה הפך להיות, כן. אירוע כזה, לא ממש של מחול פרופר. כן. אבל שבאים כל האורחים של הפסטיבל, ובזמן שהם נכנסים, יוצאים מהאולמות, קונים כרטיסים, הדבר הזה רץ כל הזמן ברקע. ואז גם הילדים שלנו השתתפו, הבן שלי ושתי הבנות של רמה, הם השתתפו, הם הלכו, הוא הלך עם ירח, והם הלכו עם שני כוכבים, והיה את השיקור על הגשר, היו כל מיני דמויות שהוספנו לזה, שהיו על הגשר, כאילו דמויות כאלה אופייניות. רעיון מאוד גם עיצובי, כי הגשר הזה היה יפה, עם תאורה, עם צבעים, זה היה דבר מאוד צבעוני. בשביל האזור הזה של הפסטיבל, של התיאטרון. בעבודה הזאת לא נשאר לנו אף וידאו ושום צילום וכלום. העבודה היחידה שאין לנו שום תיעוד שלה. בטח אם נלך לפסטיבל יהיה להם משהו. בטוחה שהם צילמו. אז זה הייתה העבודה הזאת. בעצם עד אז, כאילו היינו כזה, אמנם השתתפנו בשני פסטיבלים, שנה אחרי שנה, והיינו ככה מאוד, קיבלנו המון תגובות נורא, גם אז זכינו בפרס שלישי, נדמה לי, על הגשר הזה. נדמה לי שזה גם היה במסגרת תחרות, לא? אני חושב שכן. קיבלנו איזה פרס שלישי. אז זה עוד היינו כאילו ירושלמים כאלה שלא ממש זה, ואז הלכנו, הפריצת דרך הייתה, כשאני זוכרת שאני אומרת את זה בצחוק, כי אני נורא כעסתי, הייתה איזו ביקורת אחרי זה, ביקורת מאוד מאוד טובה. הלכנו להרמת מסך, ואוהד נהרין היה אחד מהשופטים, ומה שעשינו, לקחנו את ההלוך ושוב, והפכנו אותו לעבודה שלמה של ערב שלם, שנקרא אזור הדמדומים. ואז כבר פתחנו את הבמה, והלוך ושוב היה רק חלק מהעבודה. עשינו איזה משהו שמתקדם. כן, הרחבנו את הדו-ממד, את החד-ממדיות בעצם, הלוך ושוב, למשהו קצת יותר כזה
עם עומק. לתלת מימד, ואוהד נערין נורא התלהב מהעבודה הזאת, וקיבלו אותנו ישר להרמת מסך, והופענו בהרמת מסך, ואז היו ביקורות מדהימות, יש פה איזו ביקורת של חזי לסקלי, ביקורת מטורפת, התחילו להיות ביקורות נורא נורא טובות על העבודה, וזה באמת גם היה נורא מיוחד, כי זה בא מהכתב, והכל היה מאוד מאוד מדויק, תנועה נורא מדויקת, נורא ספורה, לא היה שם שום דבר באימפרוביזציה, ושום דבר כאילו הכל היה נורא, אבל זה היה עם מוזיקה, ועם תלבושות, ועם תאורה, מה שעד אז הכתב לא, תמיד עושים את הכתב נורא ערום כזה, ונקי, ובלי תלבושות, ובלי... ואיזה תלבושות היו לכם פה? זה רקפת לוי עשתה לנו תלבושות. את מכירה את רקפת? היא עשתה לנו לכמה. היא עשתה לנו להרבה... לכמה מופעים. כן, לכמה מופעים. רקפת לוי עשתה לנו בעצם, האמת שהיא עשתה לנו מאז את כל התלבושות. ורקפת לוי לא הכרנו את הדרך דווקא בת שבע שהייתה שעושה להם גם... נכון, היא עשתה לבת שבע אז גם את התלבושות, כן. אז זה היה כאילו ה... ואז השתתפנו בכל מיני, בסוזן דלל, בכל מיני... היה ערב של דואטים, עשינו את טנגו ילדותי, אתה זוכר? נכון, היה גם גוונים אחרי זה. היה גוונים. היו סדרה של אירועים בסוזן דלל, ואיכשהו נשחלנו כל פעם בתוך ה... ועשינו ערב משלנו, סינפסה וחברים, שענת שמגר... סינפסה וחברים, והזמנו גם... ענת שמגר השתתפה, ויעלי ו... איך קוראו לה חברה? שירה. יעל ונציה. ושירה. אז זה היה סינפסה וחברים. כאילו אז התחלנו להיות פעילים. איך התקיימתם? איך התקיימנו? לא, לא ממש התקיימנו. אז קודם כל... לימדנו בעיקר. עבדנו הרבה בשביל לממן את החלק הזה של החיים. לימדתם הרבה וזה נראה. לימדנו הרבה. אני נסעתי הרבה לחו"ל גם להעביר סדנאות. הייתי... עסקתי הרבה בריקודי עם, אז התחלתי להפוך את זה גם להכנסה, כי היינו כל הזמן במלחמה, כמה זמן מקדישים לריקוד וכמה זמן לפרנסה. עשינו, לימדתי בבית ספר בנווה יעקב, היו לי כל מיני חוויות לא ממש קלות, אבל כמורה לתנועה, השתלבתי שם במתנסים, להעביר חוגים ככה, וצריך להגיד את זה בשביל שזה יירשם לפרוטוקול, שקיבלנו משכורת. סמדר וכל הרקדנים של הקבוצה קיבלו עד 400 שקל לחודש. וואו. מתוך התקציב. כן, זה היה תקציב. ואני זכיתי בעוגה הכי גדולה, כי הייתי גם מנהל המנהל והמפיק, קיבלתי 1,000 שקל לחודש. כן. וכל זה... מאיפה הכסף הזה הגיע? אותו כסף משרד החינוך, זה יכול להיות תקציב של 40 אלף שקל לשנה, או מהקרן לירושלים. לא, לא קיבלנו אף פעם 40 אלף. ממש לא, לא קיבלנו 40 אלף. דווקא לי זכור. כן? כן. 40 אלף שקל, אז זה היה המון כסף, זה לא נכון. זה היה לפני 25 שנה, ליותר אפילו. על איזה שנים אנחנו מדברים? מ-88 בעצם, עד 94. ארבע לדעתי, ב-94 פירקנו את הקבוצה. הפסקנו, כן. הפסקנו. עוד לא הגענו לשם. מה עשיתם אחרי ה... ואני לימדתי בבית ספר לתיאטרון חזותי. הדס אפרת ראה את ההלוך ושוב הזה, והוא נורא התפעל. הוא הזמין אותי ללמד בבית ספר, אז אני לימדתי בבית ספר לתיאטרון חזותי ובאומנויות גם. בבית ספר לאומנויות בירושלים. בקיצור, לימדנו. ועשינו הרבה סדנאות, כל פעם עשינו סדנה כזאת וסדנה כזאת. אי אפשר להגיד שהתפרנסנו בהמון, אבל החזקנו את עצמנו כי... גם עם איזו נגיעה קטנה בחו"ל, שאני גם חושב שזה ביוזמה של אוהד, היה פסטיבל בשיקגו. אבל זה היה הסוף, זה היה ממש ההופעה האחרונה. כן. אחרי זה עשינו, הפרויקט הבא הגדול שלנו היה מסע הציפורים הכבדות, נכון? נכון. לא היה, כאילו היה את אזור הדמדומים, טנגו ילדותי, מה עוד היה? מנגד. הלוך ושוב אמרנו. הלוך ושוב. ואז עשינו את מסע הציפורים הכבדות,
זה משהו שאני, זה הכוריאוגרפיה שאני עשיתי בעצם, עשינו, עשיתי פרק אחד, הופענו עם פרק אחד של 20 דקות, ואחר כך המשכנו לעבוד עליו, על העבודה הזאת, ואחרי שנתיים בעצם הצגנו את כל העבודה, שהייתה שלושה פרקים. האמת שמה שמאפיין את העבודה בקבוצה כזו, זה שכמעט כל עבודה שהחלה, מבחינת היצירה היא נמשכה יותר משנה אחד. זאת אומרת, היה כל הזמן, לא הקמנו איזה אמירה, הבאנו איזה אמירה ואמרנו סטופ ומתחילים פרויקט חדש. תמיד גררנו את זה לעוד מקום. אם עשינו פרק של 20 דקות, אז בהמשך זה התפתח לריקוד של ערב שלם. ככה שכל עבודה המשיכה איתנו במשך פרק זמן די ארוך. אז אזור הדמדומי, מסע הציפורים הכבדות. מסע הציפורים הכבדות, אז גם העלינו את זה בסוזן דלל, אחר כך העלינו בענבל, כבר לא זוכרת את כל הזה, אבל זה גם היה מין תהליך כזה של פרק אחד, ואז בעצם בפעם השנייה שהראינו את זה, זה היה כבר שלושת הפרקים. זה גם היה במסגרת הרמת מסך, ואחר כך אני כבר לא זוכרת, אבל זה היה... ותמיד טריו או קוורטט. כן. גם יעל ונציה הצטרפה. כן. לקבוצה. ודפנה הררי. ודפנה הררי. כן. כשעשינו את מסע הציפורים הכבדות, אז היה דפנה הררי, יעל ונציה, בוני ואני. רוקדים. את הכוריאוגרפיה אני עשיתי לריקוד הזה. המוזיקה של רוני פורט. המוזיקה של רוני פורט. בשילוב עם רלי מרגלית שהיא צ'לנית. שהיא נגנה. שהיא נגנה, אבל זה הכלי המרכזי, זה הדבר המרכזי. רוני פורט עשה דרך אגב את המוזיקה למנגד גם. פעם שהיה לו את התזמורת, אתם הופעתם איתו? לא. בתוך המסגרת לא? אנחנו רק לצפות. תזמורת הבמה הייתה לו, נכון? וליהנות, כן. כן, אז לא, רק חבר טוב שלנו. כן. כן, וזה גם מעניין, היה תהליך, אני חושבת שאחד הדברים המעניינים בתהליכים שעשינו, זה היה קודם כל שהיינו מאוד חברים ומאוד משפחה, וכזה היינו מאוד ביחד ועשינו ככה את הכל, אז תוך כדי התהליך של, למשל של מסע הציפורים הכבדות, קודם כל, יעלי הייתה בהיריון, בהיריון ראשון, אתה זוכר את זה? ומסע הציפורים הכבדות, הרעיון שלי היה לעשות ריקוד, שהוא כל הזמן בקפיצות, שאני רציתי שיהיה ריקוד שכל הזמן אנחנו כמה סנטימטר מעל האדמה. זה היה הרעיון של הריקוד. אז פרק הראשון זה הלך טוב, כאילו 20 דקות, קפצנו כל הזמן, זה גם היה עם סכמות כאלה, זה גם היה מאוד כתבי באיזשהו אופן, הכל היה עם סכמות ומשהו חזרתי ואחרי הפרק הראשון היה לי הייתה בהיריון ואי אפשר היה לקפוץ יותר. אז הפרק השני, עשינו פרק שקט, כבר לא היה קפיצות, היה פרק שקט, שלקחנו חומרים מהפרק הראשון, זה היה ממש, זה פרק נורא נורא יפה, משהו יותר לירי, חלומי יותר, ולירי כן. כזה, וגם כן מאוד מורכב עם הליכות אחורה וכל מיני, כאילו הכל היה מאוד, מבחינת הקומפוזיציות, קומפוזיציות מאוד מורכבות, מבחינה קורדינטיבית אני חושבת ש... וזהו, ואז אחרי שיעלי ילדה, חזרנו לפרק השלישי ועוד פעם עשינו קפיצות. ואני זוכרת שבפרק השלישי יעלי, טל היה כבר הבן הראשון שלהם, תינוק, והיינו בסטודיו עם בצורעה, נתנו לנו לרקוד בצורעה, וטל היה על הידיים של יעלי פעם, ופעם כן. על הידיים שלך. ורוני היה מנגן בפסנתר, ועם הרגל השנייה הוא היה מנדנד את טל. אז כן, אז זה ככה היה מאוד מאוד משפחתי, בתוך הדבר המקצועי, היה משהו מאוד מאוד משפחתי וחברי ו... הדבר היפה שבכל התקופה הזו מצאנו מחסה באולפנה בקיבוץ צורה, שניהל... מייק לוין, שמאוד מאוד מאוד באדיבות והמון אמפתיה קיבל אותנו. ונתנה לנו קורת גג, היה מקסים. ממש, לדעתי אפילו לא שילמנו על זה, שילמנו? לא זוכר, אתם שילמנו אפילו. נתן לנו, כן. לא, לא חושב. זה היה זמנים אחרים, מבחינת כל ה... ואז נסענו עם העבודה של מסע ציפורים הכבדות, הזמינו אותנו לבוא
לשיקגו, לפסטיבל ישראלי בשיקגו. אני זוכרת שבת שבע נסעה גם, וניר וליאת נדמה לי נכון. נסעו, ואנחנו. והתינוק, נסענו עם התינוק, ומטפלת של התינוק. סיוט. נכון? סיוט. ורוני נסע איתכם? מה? לא. רוני לא נסע איתנו, נכון? לא, זה היה מוקלט. באנו עם פסי קול, למוקלטים. עם פסקול. ואני רק זוכרת שכל הזמן היינו עסוקים, רצנו מהמלון לסטודיו, היינו שם 10 ימים, הופענו הופעה אחת או שתיים, אני לא זוכרת, שתי הופעות, אנחנו לא ראינו משיקגו כלום. כשאני באתי הביתה, קניתי ספר על שיקגו כדי להראות איפה הייתי, לא היה לי מושג איפה היינו. היינו במלון, היינו בסטודיו, ככה, מפה לפה לפה לפה. וכל הזמן המטפלת עם טל התינוק בחוץ, ופעם היה צריך לצאת אליו, ופעם זה, אז זה היה מורכב, כן? כן. אבל זה היה מקסים. ואחרי זה, זהו, בוני אמר שאחרי ההופעה הזאת, הוא רוצה לפרוש ולפרק את סינפסה. והייתה סיבה מאוד טובה בבית, כי יעל היא רקדנית, אני רוקד, טל נולד ויש תינוק בין שנינו, וראיתי שאנחנו הולכים למשהו מאוד בעייתי מבחינת הקיום הכלכלי. כלכלי, כן. שאנחנו באמת הולכים בלי ידיעה לאן, ואז התחלתי להרער, ובדיוק בתקופה הזו, שנה אחרי זה, 95 או 96, באופן שאני עד היום לא כל כך מבין איך עבר התהליך, המליצו בעירייה לראיין אותי, כי היה חילופי משמרות במרכז למחול ביקור העיתים, ואז הציעו לי פעם ראשונה באופן מפתיע משרה שלא היה לי כבר במשך 12 שנה, עבדתי על פרויקטים וקיבלתי גרוש מכל אחד. ברגע שראיתי שאני יכול לקבל איזה משכורת, גם בסיסית קפצתי על המציאה, וגם הפרויקט היה מאוד נראה לי, כאילו המרכז למחול היה מה לעשות שם. אז נכנסתי לניהול במשך 5 או 6 שנים. ושם הייתה את להקת מוזה, ועשינו, אז לקחנו, הייתה להקת מוזה בביקורי העיתים, ועשינו להם את... לקחנו אחד העבודות. לקחנו את אזור הדמדומים. כי גם ככה הפרויקט התבסס על רפרטואר של קוריאוגרפים שונים, אז גם שם עשינו שחזור של עבודה. לקחנו את אזור... אתם רקדתם או הרקדנים של מוזה? לא, הרקדנים רקדו. התלמידים של הפרויקט. העברנו את זה מדואט, אזור הדמדומי היה דואט, העברנו את זה מדואט לעבודה קבוצתית. זו גם הייתה עבודה נורא יפה, שאני לא יודעת איפה התיעוד שלה, אבל אז העברנו את זה לעבודה ל10 רקדנים. באמת רציתי לשאול, אתם אומרים שאתם השתמשתם בכתב ליצור, האם אתם בסוף העבודה גם רשמתם את זה בכתב? אני לא. לא, אני השתמשתי יותר בחשיבה של כתב, אבל כן, למשל יש לי מחברות שכתובות, נגיד יש מחברת שלמה של מסע הציפורים הכבדות, אז הרבה דברים שאני כותבת, אני כותבת בכתב, אני כותבת כיוונים, למשל, הידיים עולות במישור זה וזה, 2 כמויות. הראש עושה רוטציה, 3 כמויות. אני כותבת בשפה הזאת, אני לא כתבתי את זה כמו פרטיטורה כתבית, אבל התיאור של העבודה הוא בכתב, הוא בעצם לא ב... הנושא של הכתב היה יותר מבחינת... לא מבחינת תיעוד, אלא כמו... הכתב נתן לנו איזה היגיון מסוים. סוג של חשיבה. איזה קו להיצמד, ולא ללכת רק עם ההשראה שבא לנו, אלא איזה מין מחויבות בדיוק. כן, כן. שזה היה מאוד... בדיוק כמו שבמוזיקה לוקחים איזה אקורד ומפרקים אותו, ואז בונים איזה הרמוניה צמודה, ו... הופכים את הצלילים, את ה... וככה זה עבד בצורה מאוד מאוד מובנית. ושבוני החליט ללכת לכיוון אחר, אז
זה המשיך או זה... לא, אז בעצם סינפסה, הקבוצה התפרקה, אני הלכתי לכיוון של... אז פגשתי את יאז'י גרוטובסקי והתחלתי לחפש בכלל, הוא בימאי פולני, והתחלתי לחפש ככה איזה חיפוש שונה מהחיפוש של הכתב, ועשיתי כל מיני פרויקטים, עשיתי סולו שלי שנקרא עד שבא מלאך, אבל זה כבר היה פרטי שלי, זה היה ערב עם סולו של 45 דקות או 50 דקות, עשיתי פרויקט עם מיכל גוברין שנקרא גוג ומגוג, זה היה לפסטיבל ישראל, עשיתי כל מיני פרויקטים, אבל הם לא היו כבר בתוך סינפסה. ואז ב-2004 הקמתי מרכז שנקרא סינפסה, קראתי לו סינפסה, וזה בעצם היה מרכז לחקר ולעבודה של תנועה וקול, כי התחלתי לעבוד הרבה מאוד עם קול, וזה היה מרכז, וזה פשוט המשיך את ה... זה היה גלגול של סינפסה, ועד היום בעצם יש מרכז סינפסה, שהיום זה בית ספר שמלמדים בו את העבודה שלי, איזו פרקטיקה שאני פיתחתי, שאני מלמד אותה, שקשורה לתנועה וקול, זה מה שאני מלמדת גם באקדמיה, ו... אז זה סוג של גלגול כזה. וזהו, ואני עדיין מופיעה, יש לי ביולי עבודה, ועדיין משתפת פעולה עם רלי מרגלית, את שלנית. אז יש לנו... כן, זה נשאר מאוד משפחתי. נשארנו מאוד מאוד משפחתיים, ו... אז אנחנו מופיעות, יש לנו ערב שלם במסגרת... מקיבוץ גזית, נכון? מרגלית. לא, היא מגן שמואל. היא עכשיו בירושלים כבר הרבה שנים, אבל במקור היא מגן שמואל. זהו, זה גם עבר גלגולים, כי אני היום משתמשת הרבה בקול, בטקסטים, בשירה, הרבה בדיבור. זה ככה התרחק לאיזה... התחלתי איזה חיפוש אחר, וזה הלך לאיזה מקום אחר. איך אתה המשכת אחרי... ולשאלה בדיוק, זה מה שסמדר כרגע אמרה, פתאום חיבר אותי. אני, כשנכנסתי לאקדמיה, באמת רציתי בעצם להיות מטפל בתנועה. כן. באקדמיה הכרתי את שיטת פלדנקרייס, שבתחילת הדרך ממש לא עניינה אותי, אבל התחילה לעניין אותי כשהתחילו לי, הרי אני לא הייתי רקדן ולא היה לי רקע, אז מהר מאוד, הברכיים, הייתי על סף פרישה, האמת, בשנה הראשונה, אני חושב שהייתי במצב של כמעט לא, 6 חודשים לא רקדתי, והמורה, שהייתה אז רחל אלעזה, הזמינה אותי לעשות 10 טיפולים אחרי שראיתי את כל האורתופדים בארץ. ויוציא אותי אחרי 10 שיעורים, הבעיה נעלמה. אז שיניתי את המטרה, ומיד אחרי סיום האקדמיה נסעתי ללונדון להתחיל, כי לא היה קורס בארץ שהתחיל, ולמדתי את הסגמנט הראשון של הסמינר למטפלי פלדנקרייס בלונדון, וכשחזרתי לארץ הודיעו שפותחים את הקורס השני בארץ, והצטרפתי אליו. במהלך השנים עזבתי את ביקור העתים והלכתי עוד יותר רחוק מבחינת השאיפות שלי, זאת אומרת התרחקתי מהם. עשיתי תואר שני במנהל עסקים והתחלתי לנהל עסק משפחתי של חמי, ועד היום כבר 22 שנה אני מנהל אותו כמנכ״ל. כל הזמן שמרתי על קשר והמשכתי השתלמויות, המשכתי לעבוד עם מישהו שלקח את הנושא של שיטת פלדנקרייס והרחיב אותו, ושמו אילן לב. למדנו יחד בקורס לפלדנקרייס, ו-15 שנה אחרי זה קיבלתי טלפון ממנו עם הזמנה לבוא לעבוד איתו, כי הוא לא רוצה לעבוד יותר לבד, הוא רוצה להתחיל ללמד. מה זאת אומרת, הרחיב את השיטה? אילן לב היה בוגר קורס להכשרה מקצועית בפלדנקרייס, אבל הוא עבד 20 שנה ברצף, בצורה מאוד אינטנסיבית, כולל לשיקום אנשים שעברו תאונות קשות. איך זה נקרא המקום? בבית לוינשטיין. עבד שנים, צבר המון ניסיון והמון סקרנות, והוא פיתח, הוא בא עם עוד איזה התפתחויות וממצאים מעניינים.
בשיטת פלדנקרייס לא כל כך קיבלו וחיבקו את החידושים הללו, אז הוא בסופו של דבר, כשהוא התחיל ללמד, בשנה הראשונה הייתי איתו ואסיסטנט, אז הוא קרא לזה העשרה בשיטת פלדנקרייס, ובשנה השנייה, בגלל הניגודים, אז הוא החליט לקרוא לזה אילן לב, והיום הם כבר בקורס ה-13 בשיטת אילן לב. והרבה רקדנים, כן. מתעניינים, סקרנים ויודעים על השיטה, ולא רק באים לטיפול, אבל הרבה רקדנים מצאו לזה שילוב מאוד מאוד יפה, גם מבחינה מקצועית, כי הם רוצים איכשהו לבסס איזה מקצוע או איזה משהו לעסוק בנוסף למחול שאנחנו יודעים שזה לא המקום המפרנס. אז אני עד היום עוד בקשר ומשתלב, ואני רואה המון רקדנים מגיעים לקורס המקצועי הזה. איפה זה נמצא? היום זה בתל אביב, והוא קורס של שנתיים. אני כשהתחלתי זה הקורס של שנה, היום זה כבר קורס שנתיים, הקורס הבסיסי והקורס המתקדם. ואני בעצם לאט לאט הולך לעשות מה שרציתי לעשות שאני אהיה גדול. אני חגגתי 60, וכרגע אני עסוק בלנסות להשתלב בחזרה בתוך העולם הזה. הרגעתי את הנושא של העסק, ארגנתי את הכל כדי שזה יהיה גם יעיל, אבל גם טוב בשבילי, ואני מקבל יותר זמן פנוי לעסוק בנושא הזה של טיפול בתנועה. ואיך בעצם אתה המון התעסקת בריקודי ים בשנים האלו? זה המקור, זה בשבילי ה-recreation, כי לא היו חופשות, גם לא היו תקציבים לחופשות. אז בשבילי רוב החופשות זה היה סדנה בחוץ לארץ. אני הייתי נוסע כמעט פעם בחודש, פעם בחודשיים, ומלמד או בארצות הברית או ברחבי אירופה, בהולנד, צרפת, בלגיה, שווייץ, גרמניה, איטליה, אוסטרליה. זה היה גם אהבה כזו שזה מה שחיבר אותי לארץ, עם זה באתי לארץ, וזה גם היה מבחינתי איזה אפשרות גם להתפרנס וגם לעשות משהו כזה של מסביב לעולם המחול ולא להיות מנותק. כל השנים, עד לפני שנתיים, לימדתי בחול. הייתי נוסע, זה היה די משעשע. והכנסתי לזה קצת ערכים אחרים. בגלל זה גם היו מוכנים להתעניין ולהזמין, כי באתי ברקע של לא של ללמד ריקודים, אלא ללמד תכנים. דבר שלא כל כך עושים בריקודי עם. לא מלמדים רקדנים בריקודי עם. האדם הפשוט שבא מהרחוב ונכנס לאולם, לא מלמדים אותו ערכי מחול. אז בשבילי, עם כל הרקע של האקדמיה ושל המגמה לתנועה, אז יכולתי לדבר שפה גם לא רק של מה עושים, אבל גם איך עושים. אז איך השיעור שלך שאתה נותן, שאתה עושה סדנה? אני מלמד ריקודים, אבל אני תמיד מתמקד בערכים גופניים. או ברמת הפרט הגופנית, כל אחד לעצמו, איך הוא יכול להפיק יותר זרימה, לשים דגש על כל מיני דברים אנטומיים שקורים תוך כדי ריקוד, או על העבודה עם הקבוצה, באיזה אופן, צורת הקשבה, בערכים מאוד בסיסיים, אני חייב להגיד, זה לא מתוחכם. עשיתי אפילו איזה מין רזומה קטן, שהייתי בא ומספר להם על 10 הדברות, הייתי ממציא איזה סיפור. שנתנו לנו גם 10 הדברות של הריקודי עם, והמצאתי סדרה של עקרונות כדי שזה כן יירשם בתודעה של כל רוקד, שהוא עבר איזה חוויה, אבל הוא זוכר את העקרונות. זהו, אז זה אבל אני לא רוצה להתרחק, כי אנחנו נשארנו על סינפסה, אבל זה מה שהוביל אותי הלאה. אני היום איש עסקים עם רצון מאוד גדול לחזור למה שרצה לעשות בגיל 20. אתה רוצה לסגור למעגל. לגמרי, לגמרי. חזרתי כבר, קיבלו אותי במזלים וידיים פתוחות. אבל זה, כן, זה הזמן קצת להתחבר בחזרה לנפש שמאוד זנחתי. מה התחזרו לבנות בחזרה? סמדר לא רחוקה מלהציע פרויקטים. מה? שתחזרו בחזרה לסונפסה. אני ניסיתי להציע, אני קודם נסע להציע לבוני שנשחזר אחד הריקודים. חכי, לאט לאט, אני יוצא מהטירוף.
אבל... אולי מהמפגש הזה משהו התפתח. מה? אולי מהמפגש הזה משהו התפתח. כן, כן, לעשות איזה... איזושהי חסור. אבל אנחנו כל הזמן בקשר. אנחנו כל הזמן בקשר, אנחנו... הפכנו להיות משפחה. חוגגים ימי הולדת ביחד, וטיולים ביחד, ו... ושמחות, ועיצבונות, ולוויות, וחתונות, וזה, כן, זה נעשה, זה... נשארנו מאוד מאוד משפחה. כן. מקסים? סיפור מקסים. משהו להוסיף? לא, נראה לי שעקפנו כבר... כן, די סיפרנו לו. אני רק, כל מיני אנקדוטות כאלה, כמו למשל שבוני בעצם היה בסינפסה, תמיד האיש מפיק שמבין, היינו עובדים עם מוזיקה עם טייפ כזה, עם קסטות, קלטות כאלה, והוא היה זה שרץ, והוא היה מפיק תמיד של כל העניינים, ואני זוכרת שכשהתפרקה סינפסה, לא ידעתי איך מפעילים טייפ. כאילו, אמרתי, אני לא מבין, לא יודעת, כאילו, אף פעם לא הפעלתי טייפ, תמיד בוני הפעיל, והריץ קדימה, והריץ אחורה, ומהנקודה הזאת, ומהנקודה הזאת, ושלט על כל זה, ואני אמרתי, אוי, אוקיי, עכשיו אני צריכה, לא יודעת איפה הפליי בכלל. זה אחד ה... למדנו המון מיומנויות, תוך כדי, בעריכת מוזיקה, בעריכת וידאו, ודברים שאני לקחתי איתי עד היום. זה היה מאוד, לא היה לנו אפשרות לקבל אאוטסורסינג של כל מיני מקצועות. זה שהיה לנו מישהו שחיבר את המוזיקה ואפילו מעצב את תלבושות, זה כבר היה... כן, זה כבר היה משהו מאוד גדול. גדול, אבל כל היתר היה צריך להפיק בעצמנו. אז זה היה מאוד מולטי פונקשנל. איזה, אתה אמרת כבר זו, על עסק שאתה מנהל, איזה עסק אתה... אני מנהל עסק משפחתי שהוא, נוסד על, מי שייסד אותו זה סבא של יעל ונצה שהייתה אשתי והיום גרושתי, ואבא של יעלי הזמין אותי יום אחד, הוא פתאום ראה שאני מתעסק בניהול. לפני זה הייתי אומן פרינג', לא התייחסו אליי ברצינות, אבל ברגע שראו שעם המרכז למחול הכל עובד, אפילו תקציבית, דבר שלא כל כך מקובל מבחינה עירונית, תמיד זה רצים אחרי הכסף. אז הוא הזמין אותי, היה שם איזו בעיה, והזמין אותי, אמר לי, אני צריך שתבוא לתת לי איזו עזרה. ובאתי, ותוך כדי זה הוא שכנע אותי להישאר. אמרתי לו, אני לא נשאר פה בתור בן משפחה, שהחברה תשלח אותי ללימודי תואר שני, אני איתכם. ועשיתי מיד שנתיים של MBA למינהל עסקים, שהתקבלתי רק בזכות זה שניהלתי את ביקור העיתים, כי צריך רקע של כמה שנות ניהול. למזלי, כי ה-BA שלי בתור אומן או רקדן לא הספיק. אז על רקע הזה קיבלו אותי בתוכנית הלימודים, ואני כבר 22 שנה מנהל את החברה. יעל המשיכה לרקוד וללמד, והיא עושה מה שהיא רוצה, ואני הלכתי לכיוון הזה, ומצאנו איזה איזון בצורה הזו. עם איזה צער קטן בכל זאת בלב, שהיום אני ממליץ לבן שלי לשמוע רק את רחשי ליבו ושום דבר אחר, ‫אני לוחץ עליו מאוד, ‫שלא אעשה פשרות, ‫כי אני עשיתי פשרה מאוד גדולה. ‫התרחקתי מאוד מעולם שבאמת היה מה לעשות, ‫אם זה בנושא הטיפולי, ‫אם זה בנושא האומנותי, החינוכי, ‫הפסדתי פרק מאוד גדול. ‫אבל אתה חוזר לזה עכשיו. ‫אני חוזר, לא ויתרתי. ‫לא ויתרתי. ‫המורה שלי גם התחיל בגיל 55, ללמוד. רק ללמוד. אילן לב, שאיתו אני כרגע מעורב בתחום שלו, התחיל לעבוד, הוא היה כלכלן הראשי של אוסם, עבר איזה משבר, והחליט שהוא הולך ומחפש כיוונים חדשים, והתחיל ללמוד. פלדנקרייס בדיוק כמוני כשהייתי בסיום הלימודים באקדמיה. ככה שיש לי השראה שהדברים אפשריים. כן. ‫מכך. תודה רבה לכם. ‫-תודה לכם. ‫בשמחה. ‫תודה לכם.